עכשיו, אני עכשיו בפתח תקווה, בימה מושבות. אני לא יודעת בדיוק איפה אני, כי אני עכשיו ברחתי משני ליצנים, ראיתי שני ליצנים, אני לא יודעת, אולי יש יותר. אני פוחדת שמה יפגעו בי. אני לא יודעת, כאילו, אני לא יודעת אם לא יודעת מה, אם הם אמיתיים או לא. ניסיתי להתקשר לחברה שלי והיא לא עונה לי לטלפון, והתקשרתי להורים שלי והם חושבים שזאת מתיחה, הם חושבים שאני עובדת עליהם, ואני לא יודעת מה לעשות. אני רצה כבר מלא זמן והאחיות שלי לא עונות לי בטלפון, ושלחתי להם הודעה בוואטסאפ ולא עונות לי. אני לא יודעת מה לעשות, בבקשה תעזרו לי. אני לא יודעת מה המספר, אבל אני בהם המושבות בפתח תקווה. בבקשה, אם אתם פה, בבקשה תעזרו לי. אני מעלה את הסרטון הזה ישר ליוטיוב, אין לי מושג. בבקשה, אם אתם יכולים, אני מתחנן. יש כאן מישהו? יש כאן מישהו? אמינות? אבי ביטר. כן, כל זה היה מערכון די כושל. חברים יקרים, אין דבר כזה ליצנים. אני חולה על הסרט זה, ראיתי גם את הסרט משנת 1990 וגם את הסרט החדש, אבל עדיין, ליצנים זאת המצאה של אנשים. זה סך הכל אנשים שמחופשים עם תחפושת, כאילו, אתם יודעים, לליצנים, צובעים את עצמם, זה לא כזה קשה להתאפר. אותם אנשים הם כנראה ממש משועממים, שאין להם דבר יותר טוב מאשר להפחיד ילדים. ואני מבטיחה לכם ש-99% מהסרטונים ביוטיוב של ליצן רדף אחריי, אימאלה, תראו מה הליצן הזה עשה עליי, זה הכל מתיחה, זה מזויף, זה מבוים, זה לא אמיתי. אולי אחוז אחד אמיתי, אבל גם האחוז האמיתי הזה זה בעצם בן אדם מחופש שעובד עליך. אני יודעת, זה מפחיד. אני גם עכשיו כשעשיתי את המערכון הזה עם יעל אחותי, שתנו שקשקנו מפחד שפתאום באמת יגיע אלינו ליצן. למה? כי כולם מדברים על זה, אז איך לא נפחד מזה? אז פעם הבאה שאתם רואים ליצן, בבקשה תברחו, כי אתם לא יכולים לדעת אם הבן אדם הזה הוא חולה נפש או אנס או לא יודעת מה. עדיף שתתרחקו ממנו. ודבר שני, תתקשרו למשטרה. המשטרה תעזור לכם במקרה הזה, אני מקווה. תתקשרו לחברים, למשפחה, ולא להתקרב אליו, ולא להרביץ לו. אני לא אוהבת איך שכל הליצנים האלה מעודדים אלימות, וזה פשוט כל כך נורא לראות איך הליצנים מרביצים, ואז האנשים מרביצים. כאילו, די, די לאלימות, באמת. וגם לכו תדעו, יכול להיות שיש עליו סכין, או מזלג, או לא יודעת מה. פשוט תגידו לו, להתראות, אני הולך. ביי. אני אפסיק עם הקרינג'. אז כן, הסרטון שעשיתי בהתחלה היה נטו להראות לכם כמה קל זה לזייף שליצן רודף אחריי. אם גם אתם שונאים ליצנים, תגיבו לי בתגובות למטה השטג די לטרנד של הליצנים. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ, וכן, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביוש!